מאוד עצוב לראות את יורם ככה, כי הוא כל כך מקסים. כל האנשים ברדיוס סביבי נענחו ככה בגעגועים ובהתפעלות גם מהתמונות של פעם וגם מכל הדברים שהוא אמר. והמושב הראשון של הערב שלנו, הכותרת של המושב היא מאוד קודרת. כל הערב הזה הוא עצוב, שנתיים למותו של יורם קניוק, אבל כותרת המושב הזה היא במיוחד קשה. מלחמה, שואה וטראומה. אז אני רק רוצה להזכיר לפני שהדוברים יישאו את דבריהם, שבאמת ליורם, כמו שיכולנו להיזכר בסרט הזה, היה המון הומור, וגם איזה סוג של קלות, קלות במובן הטוב של המילה. גם כשהוא כתב על כל הנושאים הקשים והעצובים שהוא כתב עליהם, וגם כשהוא דיבר אפילו על המוות שלו עצמו, אז חשוב גם לזכור את זה. הערב. הדובר הראשון הוא דוקטור דביר צור שהוא פוסט דוקטורנט באוניברסיטה העברית בקבוצת דעת המקום של האייקור ובמכון ליהדות זמננו וגם מחבר של שני רומנים בעצמו. הכותרת של ההרצאה של דביר צור היא לא לזכור ולא לשכוח טראומה ושואה ביצירותיו של יורם קניוק. שלום לכולם שומעים אותי? מעולה Uh, בתחילת הדברים שלי אני רוצה להודות לדוקטור אדיה מנדלסון מעוז שהזמין אותי לדבר כאן היום. Uh, לאור הסרט אני גם חושב שעדיף שאני אומר כמה שפחות על געגועים, אבל אני מאוד מתגעגע לקולו של יורם, לכתיבה שלו, לדברים שלו, ולעיתים זה כל מה שצריך לומר. ההרצאה uh, שלי תהיה די אקדמית, למרות שיש לי הרבה דברים אישיים לספר, ואני אשאיר אותה במסגרת הזאת. ברומן היהודי האחרון קניו כותב האם אתה יודע מה פירוש להיות איש שאינו תולדות חיים איש בלי היסטוריה בלי לדעת שום דבר מלבד מה שלא צריך לדעת הדובר הוא אבנזר שניאורסון גיבור הספר המעולה שמתאר את קורותיה האפלות של משפחה יהודית אחת החל מימי יעקב פרנק ועד לער מלחמת יום הכיפורים אבנזר בן להורים חלוצים עוזב את המושבה בה נולד ומגיע לאירופה בחיפושיו אחרי יוסף ריינה שהוא ספק אביו. הוא נתפס על ידי הנאצים, נכלא במחנה ריכוז ושורד הודות לגילופי העץ המופלאים שלו. במהלך שהותו במחנה אבן עזר אוגר את דבריהם של האסירים היהודיים עד שהוא הופך לנשא זיכרונותיהם. יכולת זו הופכת את גיבור היהודי האחרון לנס... לזיכרון כל הדורות המעלך על שתיים כפי שכותב קניוק. אך היא איננה יכולת מולדת כי אם תוצר של החיים במחנה, של הטראומה שחווה אבן עזר, ונקודת ההשקה בין הטראומה לזיכרון היא שתעמוד במרכז דבריי היום. באופן מעט מוזר, ואולי לא כל כך מוזר, הנושאים האלה כמו גם המגע ביניהם עוברים כחוט השני ברוב אם לא בכל יצירותיו של קניוק, ובכל פעם הם מקבלים עליהם פנים אחרות. הם מגיחים כבר ב"היורד למעלה", ספרו הראשון, ומגיעים עד לבא בימים, הנובלה המדויקת. הם מופיעים בסיפורים הנוגעים לחיים בישראל, בעלילות המתרחשות בארצות הברית ובפיסות חיים אירופאיות מרוסקות. ודווקא השילוב ביניהם, אותה התחה חלקית, היא שיכולה אולי להצביע על טענה חשובה מאוד שמסתתרת בינות למילים. נקודת הפתיחה להבנת הדברים היא היותו של הזיכרון מפתח לזהות. זהו המפתח שנושא עמו קניוק ושנושאים גיבוריו השונים, ביניהם אבן עזר. ובגלל שהרומן היהודי האחרון עוסק בנושא הזה באופן כה אינטנסיבי אני פותח בו. במהלך שהותו במחנה שניאורסון חש שהוא עתיד להיות היהודי האחרון. היהודי היחיד שישרוד את האימה המחרידה של המציאות סביבו. בעקבות זאת הוא מתחיל לשמר בתוך תוכו כל דבר שהאסירים מספרים לו. הוא לא מסנן את הידע, הוא לא מייצר מדרג ערכי או מחשבתי. כל זיכרון נצרב בו והופך לחלק מזהותו של היהודי האחרון. ואפשר לחשוב על הקשר בין זה לבין הסיפור פונס הזכרן של חורחל לואיס בורחס. המפתחות האלה, המציאות המציעות עזר דולה ממעמקי הזיכרון כל אימת שהוא מתבקש לעשות כן, הופכים אותו לאחר המלחמה ליהודי האחרון מסוג אחר. לא עוד יהודי האחרון בגוף, כי אם ביכולתו לשחזר כל שיחה, כל ספר, כל אמירה ושאלה שנשאל. בהקשר הזה לדעתי הדברים על השפה הם מאוד חשובים, מה שיורם אמר על המטען של העברית שעובר הלאה. לא יפלא אם כן שבנו המאומץ שמואל ליפקר, לוקח אותו למועדוני לילה שם הוא מקריא את הדברים ששמע ולעיתים נראה שמדובר בדקלום לא רצוני כמעט. הרצון לשמר את הידע הופך את אבן עזר למשכפל ידע ובשלב מאוחר יחסית ברומן הקוראים מגלים כי כל מפתח שהוא נטל עמו מחק גם אם באופן זמני חלקים מעולמו הפרטי ומעברו. ועוד דבר קורה לאבן עזר לאחר המלחמה הזיכרונות שנחתמו בחוויית השואה הופכים למושא למחקר ולווידור. כשהוא מגלגל את הדברים ששמע במועדוני הלילה האפלוליים, הוא סוחר בכביעות העבר, ולקראת סוף הרומן, הקוראים מגלים שהמילים הכתובות הן למעשה הקלטה, עבור, עבור מכון מחקר עלום שבוחן את יכולותיו הנדירות של אבן עזר. גם ילדיו עוסקים באופן אובססיבי בזיכרונות ומנצלים אותם היטב. שמואל ליפקר מוכר לאחר המלחמה אהילים שנעשו לטענתו מאורות, מאוחר יותר יהפוך לכותב מחזות בארצות הברית, על פי גרסה אחת של הספר, על פי גרסה אחרת הוא עולה לארץ והופך לקצין בצה"ל, הוא יתאר את השיניים, השערות הנעליים, הבגדים, החפצים של היהודים שנרצחו ונטבחו. כמו האילים, גם המחזות ישמשו אותו ככלי לרווח. בועז שניאורסון, בנו הביולוגי של אבן עזר, יטמע אף הוא בתרבות של זיכרון, הוא יקים חברה בשם ש״ל״א שתעסוק בהנצחת חיילים שנפלו ורגע לפני שאצא לקרב במלחמת יום הכיפורים והוא מפקד פלוגה יורה לחייליו לשלוף דף ועט ולרשום שירים למקרה שימותו ויהיה צורך בהנצחתם. כן. אבן עזר שמואל ובועז הופכים אם כן את זיכרונותיהם ואת עצם העיסוק בזיכרון למטבע עובר לסוחר. אך אין זה זיכרון כללי כי אם זיכרון ממוקד של אירועים קשים וטראומטיים. כדאי לציין בנקודה הזו שהשלושה מתחילים את דרכם כאספני זיכרון ממקום מאוד אישי ומאוד כואב. השלושה מצולקים כל אחד בדרכו ושלושתם נוברים ראשית לכל בצלקות העצמיות שלהם קודם שהם פורסים את כנפי הזיכרון לעולמם של אחרים. בועז ניצל אמנם ממלחמת העצמאות אך חברו הטוב נהרג והסצנה הזאת מופיעה בכמה וכמה נובלות של יורם כנובה ובסיפורים. שמואל נאלץ לחטט בין גופות כדי לראות את הוריו ולא פעם חושב שהוא עצמו עוד מעט קט ומת אבן עזר חווה את מות האסירים לידו ועומד בעצמו על קו הקץ. הטראומה האישית האותנטית היא אם כן הבסיס לפיתוח הזיכרון. היא התשתית למה שיהפוך לאחר מכן לתעשיית זיכרון תפוחה ורחבה, שקשורה לאירוע פרטי ומקבלת ממנו את תוקפה. אך בעוד שאצל אבן עזר ושמואל המציאות של מחנה הריכוזי שכוננה את הטראומה, אצל בועז מדובר כאמור במלחמת העצמאות. זוהי המלחמה שחוזרת ומופיעה ברבים מסיפוריו של קניוק והסיפור על החיילים הפצועים, על אומי הקרב שמשחזרים בינם לבין עצמם את הטראומה שאין לה מרפא מופיע ונשנה במקומות שונים. אולי למשל בחם מלך ירושלים מגיח בין היתר בהעיתים ובביתו, בנבלות, באהבת דוד אפילו וכמובן ברומן תש"ח שזכה בפרס ספיר לשנת 2010. בכל הספרים הללו וגם בסיפורים אחרים שבהם עושה קניוק בנושא הטראומה היא גם פיזית וגם נפשית. היא מצביעה על צלקת כפולה, על כאב שגם אם הוא עובר הרי ששרידם ממשיכים לבעט את הנפש. במובן זה מדובר בדין וחשבון מאוחר, בדיעבד, על מה שיכול להיראות בטעות כתפיסה קורבנית מתמדת. אבל כפי שתש"ח הנעדרת מינה חלצין, ביתו ערבי טוב וסיפורים אחרים מלמדים אותנו, הזיכרון וחשיבותו נעוצים אצל קניוק בעיקר בשני אירועים היסטוריים, השואה ומלחמת העצמאות. ואגב היכולת שלו לשלב בין שני האירועים האלה גם שוברת את המחיצות כל הזמן בין יהודים ישנים לכאורה ליהודים חדשים בין אלה שנולדו בארץ לאלה שנולדו באירופה. הנקודה שמאחדת את שני הזיכרונות נוגעת אם כן להיותם זיכרונות פרטיים, אישיים, אך גם זיכרונות קיבוציים. הפער, או אולי נכון יהיה לומר המתח שבין שני הממדים האלה הפרטי והציבורי מגדיר וגם מרוקן את, המ את מהותם של האירועים ואת המשמעויות שיש להם בכל המנוגע לדמויות. הוא בורא את הצורך הנואש בפיסת עבר שבה ניתן לגעת ואת ההכרה כי מדובר בהעתק דהוי של דבר אחר, של חוויה שהטראומה האישית וגם הקבוצתית עיוותה וסרסה ללא היכר. הטראומה היא על כן הדבר שמייצר את הזיכרון אך גם מה ששומט את הקרקע מתחתיו. והדברים נכונים לא רק במקרה של היהודי האחרון, אפשר לזהות אותם למשל אצל אדם שטיין, גיבור אדם בן כלב, שמוצא עצמו במכון צזלינג שבמדבר הישראלי. שטיין, שזיכרונות השואה טורפים את נפשו, מוצא את עצמו בתפקיד כפול. הוא אדם פרטי שכמה לביתו ואבל על מות אשתו, ובו בזמן הוא נאלץ לשחק את תפקיד הכלב המוקיון שהוטל עליו על ידי הקומנדנט קליין. גם בתש"ח אפשר לזהות מהלך דומה. קניוק מעיד בו בגוף ראשון על אירועי המלחמה, אני אניח להדיע לדבר על זה בהרחבה, ותוהה שוב ושוב האם הוא אכן זוכר את הדברים אותם הוא כותב, או שמא אלה מואפלים על ידי הטראומה. מבעד לשורות אפשר לראות כי ישנו איום אחר, זיכרון אחר, חברתי, שפולש כמעט לכל פינה בעברו המלחמתי של המספר, ובכל זאת הוא כותב. כותב כדי לשחזר וכדי להעמיד את הדברים במקום בו הם מצויים. בין השכחה ובין הזיכרון. וכאן מתחילה להתפענח תמונת העולם המכוננת את הרומנים הללו וסיפורים אחרים. קניוק צועד בתווך שבין לבין, במקום שבו הזיכרונות הנם חלק מתמונה מעוותת, מאחר, לעתים מרוסקת, הוא לא יכול שלא לזכור, אך מכיר בכך שהוא לא, גם לא יכול שלא לשכוח. מאחר שהטראומה כיסתה במעין ליקוי מאורות מידי על מה שהיה והאפילה את צורתו. ואם האירועים כוסו והפרט לא יכול לשחזרם, הוא נתלה בצורות מעורפלות המטווחות על ידי הזיכרון הקיבוצי, המבני. גיבוריו של קניוק וגם הוא עצמו מכירים בכך שהתבנית שבה נוצק זיכרון זה מוחקת את זהותם ואת עצמיותם והם נלחמים בקרב אבוד שבו גם הניצחון הוא חלקי בלבד. אבנזר, אדם שטיין, בועז שמואל אחייסף ריגר בביתו, גיבורת הנעדרת מנחל צין, גיבורי הנובלה נבלות חמו פרח שכולו שפתיים נטולות גוף ודיבור רהוט, קניוק עצמו בתש"ח אך גם באברלינאי האחרון ובעל החיים ועל המוות, ואף גיבור ספרו של יוסף שררה ערבי טוב. כולם מודעים לבעיה זו וכולם מבקשים להתמודד איתה בהצלחה חלקית בלבד. הם מוכרחים לנסות ולזכור אך מאמציהם עומדים תמיד תחת ספק. שעון הזהות שאותו מבקשים הסיפורים לפענח מכיל בקרבו מנגנון, שקרביו נוגעים זה בזה, אך נותרת בו אי התאמה מסוימת. גלגל הטראומה משיק לגלגל הזיכרון והם יוצרים מנגנון מעוות שמעקר את האחרון מתוכן. דוגמה, דומה שהדוגמה המחרידה ביותר לכך מופיעה לקראת סוף הספר הברלינאי האחרון, כשקניוק מתאר אישה המתכחשת לזיכרון החבוי בה. וכך כותב קניוק: מה שהחזיק אותה בחיים היה סוד שהיא לא רצתה לגעת בו ולא הייתה מודעת לו, ואולי היה גם שורש מחלתה, כי מישהו בידה את האמת וסירב לתת לה לצוף. כי אם תיחשף לאמת, אולי יתגלה שהיא חולה יותר ממה שאובחן. אולי כאשר תיגע באש הזאת, האש הכבויה בה, היא לא תוכל להתמודד. הטראומה מייצרת סוד. סוד כמוס מעינם של אחרים ולעיתים כמוס גם מעינו של האדם הזוכר עצמו. ויותר מזה, היא מחייבת ליצור סיפור כיסוי, שמהדהד בו הזיכרון הקיבוצי. זו אולי הסיבה שבעט חמוטל ריגר, אך גם הנהדרת מנחל צין, נעלמות מהבית. זו אולי הסיבה שבעטיה הספר תש"ח רצוף ספקות, או אולי הסיבה לכך שגיבור ערבי טוב כותב, ואני מצטט, תשמעו אני מכיר את הסיפור בחריצי הדם שלי, אני מכיר אותו והוא יוצא לי מהאף. כל אלה הנן עדויות חלקיות לבעיה שאופפת את גיבורי קניוק ואת עולמם. לצערי אין לי זמן להפליג פה בדוגמאות. הטראומה אם כן מייצרת מצב שהוא בבחינת לא לזכור ולא לשכוח, לא לשכוח מאחר שישנו צו קיבוצי חברתי ולא לזכור מאחר שהזיכרון הממשי הפרטי נדרס תחת משקל הכלל. השכפול הריק של הזכר הוא תוצר כמעט בלתי נמנע של המתח הזה ושל הציווי הכפול. והטרגדיה של האדם הזוכר היא בהיותו מודע חלקית לפחות לסתירה הפנימית שמלווה את מפעלו. אחי אסף ריגר נכבד במהלך הספר ביתו באותו סוד כמוס שמתגלה מתחת לשכבות ההגנה שיצר עם השנים. זהותו הנחשפת מצריכה ממנו לוותר על זיכרונות מאוסים וצייתניים. דבר דומה קורה לאבן עזר שבסוף היהודי האחרון מוצא עצמו על חוף הים בתל אביב, כשהוא לא זוכר עוד את דבריהם וציטוטיהם של היהודים שפגש במחנה. אני עושה ספוילרים פה על ימין ועל שמאל, אני מתנצל. זהו המהלך היחיד שמאפשר לו לשוב ולהיות הוא עצמו, האדם הפרטי, אבן עזר שניאורסון, שיש לו תולדות חיים פרטיות. גם גיבור הספר תש"ח נגאל חלקית לפחות בזכות קימום הזיכרון הפרטי, וכך גם אדם שטיין, חמו פרח, ואפילו גיבורי נבלות. לאור זאת ברור, כי לדידו של קניוק, הטראומה מעבירה את האדם מחזקת סובייקט לחזקת אובייקט. היא מעקרת ממנו תחושת עצמיות ומחליפה אותה במעין מכניות שהזיכרון תופס בה חלק מרכזי. זיכרון ריק, זיכרון שהוא שכפול או ערפול, זיכרון גורטסקי ומעוות, זיכרון שאין לו מקום בעולם הריאלי. ושוב, דווקא הציווי לזכור הוא שמייצר את השכחה ודווקא השכחה היא שמאפשרת את קימומו של הזיכרון שקדם לטראומה. ובהקשר הזה אני חושב שקניוק נגע בנקודה מאוד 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 משמעותית בחברה הישראלית. ואם צריך לתאר פחד גדול שמופיע שוב ושוב בכתביו הרי שמדובר בפחד הזה שהזוכר ישכח את עצמו בתהליך הזיכרון ושמכונת הזיכרונות הגדולה תמחק אותו בגלל הצורך שלה בתיעוד האירוע. ההתמודדות שהוא מציע היא פרטית מאוד, אישית התמודדות שצועדת על קו התפר שבין אותן זיכרונות לשכחות או ליתר דיוק בין אותן אי זיכרונות לאי שכחות ודברים אלה מובילים אל מאפיין חשוב נוסף בכתיבה אל העולם הייחודי שיצר במילים, עולם שבדרך כלל נוטים להפריד אותו מהנושאים הללו. אם אכן הקשר בין הטראומה לזיכרון מעמיד את האדם במצב של לא לזכור ולא לשכוח, הרי שסופר שמבקש לתאר מצב זה, ייאלץ לברום מחדש את עולם הדימויים ואת עולם ההתרחשויות, כדי להתאימם למצב הבלתי אפשרי שאליו נקלעים גיבורי סיפוריו. ואכן, מי שקורא את הספרים של קניוק, ובייחוד את אלה שעוסקים במלחמת העצמאות או בשואה, לא יכול שלא להתרשם מהיכולת הנדירה לכתוב כמי שמאיר את המציאות באופן חדש ומטריד. חוקרים ומבקרים שונים עמדו על יכולת זו וניסו להסביר אותה באמצעים שונים, חלקם אגב הביעו סלידה גדולה ממה שנתפס כחוסר יכולת פואטית, וגם הסופר, כמו שראינו, עמד על שונותו לכאורה, וטען כי הוא כותב את אי היכולת שלו לכתוב. אבל לטעמי ברור שלא מדובר באי יכולת כי אם ביכולת חדה, ברורה, מובהקת של מי שהצליח לפענח את הבעיות והכשלים שעומדים בפנינו כשאנו באים לתאר מצבים בלתי אפשריים כמו אלה שהוא מתאר בספריו. הלשון של קניוק היא אמצעי עדין אך רב כוח שאגב התיאור של המצב הבלתי אפשרי הופכת לכלי נוסף שמעמיד את האדם במקום שהוא בן לבין. שפה זו שואבת מהעברית של ימינו אך גם מהמקרא מספרות חז"ל ומהמיסטיקה היהודית הקדומה. כך היא הופכת לכלי חי ומתנועע, שמקפל בתוכו זיכרון ארוך טווח, זיכרון שמטשטש גבולות בין זמנים שונים ובין מקומות שונים. השפה מצביעה על אי היכולת לתאר נכון ולזכור נכון, מאחר שהכל מעורבב. בתוך כך היא משחררת אותנו מהתפיסות המוקדמות שלנו, ומאפשרת לנו הבנה מחודשת של הסתירה הפנימית העמוקה שקורעת את נפש הדמויות. וגם הכתיבה הפנטסטית משרתת את קניוק במאמץ הזה. היא הופכת את הספרות לכלי של שחרור אפשרי ממצב בלתי אפשרי. היא מספקת מסגרת פרשנות חדשה במקום בו ספרות ריאליסטית כושלת שוב ושוב. ואדם בן כלב הוא בעיניי דוגמה מובהקת לדבר הזה. בהערת סוגריים כדאי לציין שהשימוש במיסטיקה ובפנטזיה אצל קניוק הוא נושא רחב שדורש דיון נפרד אבל הוא גם עוזר לנו כל הזמן לחצות זהויות בין יהודים ללא יהודים בין יהודים חדשים לישנים בין גברים לנשים בין זיכרון אישי להיסטוריה בין עבר להווה וזה שווה דיון נפרד ועוד דבר חוץ מהשפה מתברר כשקוראים את הספרים והסיפורים שעוסקים בטראומה ובזיכרון גם הגבול בין החיים למוות הופך מעט מטושטש ועל החיים ועל המוות זה המקרה המובהק המוות הסופי המוחלט פולש לחיים עצמם וטוען אותם במסע כבד, שמכתיב התנהלות כמעט בלתי רצונית. הניסיון לזכור, ליצור פיסת נצח קטנה, בחיים החד פעמיים, נתקל בחרדת המוות, שגילומה המובהק ביותר, הוא באירוע הטראומטי המעמיד את האדם על קו הקץ. לדידו של קניוק, הזיכרון הטראומטי שמכסה על הזיכרון הפרטי והכמוס, משמעותו הכרה במוות, בעוד ששכחתו היא האפשרות לחיות, מבלי לחוש את הסוף, בכל רגע ורגע. ומכאן אפשר אולי לצאת לעוד אמירה, שנוגעת אומנם לקניוק, אך מקרינה על החברה הישראלית. לאחר הקריאה בספריו השונים ניכר כי הם מביעים ביקורת על המתרחש מסביב. הגיבורים הספרותיים פוסחים על שתי הסעיפים ונעים בהתמדה בין אי זיכרון לאי שכחה, התנהגותם בוהקת כחלק בלתי נפרד מזהותם הפרטית, אך כשם שהזיכרון תמיד מורכב מהיסוד האישי ומזה הקבוצתי, גם כאן זהו חלק מהזהות הקיבוצית הישראלית. החברה שחשה עצמה מאוימת תמיד מפני הקץ, מייצרת לעצמה זיכרון המבוסס על אירוע טראומטי, או נכון יותר על אירועים טראומטיים, ואלה מכסים על זיכרון אחר, קודם. יחד עם הניסיון המתמיד לבוא ולחשוף את הפנים האחרות של החברה, קיים ציווי מתמשך לא לשכוח את האימה ואת הפחד. נראה לי שאין צורך להרחיב כאן. במילים אחרות, האירוע הטראומטי מציב במרכזו ציווי של זיכרון, שהוא עצמו מחיקה ומחייה של זיכרון אחר, של אפשרות אחרת של זהות, הנחבאת מתחת לפני השטח, ממתינה לרגע גילויה. הדברים האלה נוגעים כאמור גם לזכר השואה וגם לזיכרונות מלחמת העצמאות. הם משותפים לגיבוריו של קניוק ויש פעמים שהוא אף מייצר בריתות שנראות בלתי אפשריות, כמו למשל בספר ערבי טוב. אך גם בסיפורים יותר אישיים, כמו למשל סוסץ או סיפור אהבה, יש קושי. לאו דווקא טראומטי. וגם שם הדמויות נעות בין אפשרויות של זיכרון ושכחה, ללא יכולת להכריע או להשלים אחת מהן באופן משביע רצון. ואולי כאן תמוד אחד מהיסודות החזקים והמרתקים ביותר בכתיבה של קניוק. בסופו של חשבון, אחרי הקריאה בספרים וברומנים שכתב, אי אפשר להישאר אדישים למצבן של הדמויות, שטרגדיה כפולה כובשת את קיומן. הטרגדיה של הטראומה והטרגדיה של הזיכרון והשכחה, ששזורים זה בזה ומבטלים זה את זה. אבל קניוק היה כאמור סופר מעורב עמוקות בחברה בה חי ופעל והוא מאפשר לנו להביט מחדש על התרבות הישראלית ולהבין שאנו חיים במקום שהטראומות שלו מייצרות ומכוננות את הזיכרון שלו ומהוותות אפשרויות אחרות של עדות ושל זכר ואולי רק דרך ההבנה הזו אפשר יהיה לחזור אל מצבן של הדמויות של קניוק שבסופם של ספריו מוצאות גאולות קטנות שחרור חלקי מהסיפור הגדול שמאפשר להן לזכור את הטראומה כהווייתה וגם לשחזר אפשרויות קיום אחרות שנראה היה שמחקה לבלי שוב ואולי זהו הזיכרון החזק ביותר שיכול להיות לנו הזיכרון שמאפשר את השכחה ומאפשר לנו לצאת מהמצב הקשה המתוח שקניוק מתאר באופן כה מרשים תודה רבה